ברשות ראש הישיבה, ברשות המשפחה, משפחת קרייטמן, ברשותכם, הכנוס הספטיר הראשונה הייתה בזמן שדוד המלך העלה את ארון בריס השם ביבי סויבד, ומתואר שמה בעריכות, מי שלא למד תנ"ך, לפחות הוא צריך לדעת איזה מהפטרה של פרשת שמיני. מתואר שמה שדוד היה מחרקר ומפזז בכל עוז לפני השם, ומיכל בשאול יצא לקראתו ושאלה אותו מה קרה לדוד המלך, שהוא, הלשון של מיכל הייתה כי יגולויס כאחד מאורייקים, כאחד אורייקים. זאת אומרת, זה היה בצורה כל כך בזויה לכאורה, כל כך, כתוב בחז"ל שהוא היה עושה, כמו שקוראים היום בזמננו, גלגולי ראש. היה מעלה את הראש ללמטה ואת הרגליים למעלה, ואז היו לובשים חלוקים, והתגלה, לא סתם, הוא באמת התגלה גופו. היו לובשים הרי חלוקים, לא לבשו כמו בזמננו. והתגלה גופו, והיא שאלה אותו מדוע הוא התבזה בצורה כזאת. אז דוד המלך ענה לה שהוא עשה את זה בגלל שהוא עמד וריקד לפני השם, וכתוב שלמיכל בשאול לא היה יולד עד יום מויסו. וחז"ל נחלקו אם ביום מויסו כבר נולד לה ילד או לא. יש שיטה בחז"ל שביום מויסו נולד לה ילד. צריכים להבין כאן בסיפור הזה של התנ"ך, צריך להבין כמה האורס. דבר ראשון, לכאורה מיכל בשאול צודקת בטענה. יש מושג של גינוני מלכוס, יש מושג של כובד הבריאס, גודל כובד הבריאס שדויך לא יצא ששבתירה. לא כל בן אדם יכול ללכת להשיב אביידה כי זה לא מתאים. יש גודל כובד הבריאס, כבוד הבריאס הוא דבר גדול מאוד. כבוד תלמיד חוכם, כבוד התירה, לעמוד להתגלגל בצורה כזאת שהגוף של המלך מתגלה, זה לכאורה כאחד הריקים. והטענה של מיכל בשאול לכאורה טענה אמיתית. מיכל בשאול נענשה, גם את זה צריכים להבין. אם היא נענשה, מה היו עמידה כנגד בידו? בגלל שהיא טענה לדוד טענה שהיא לא הבינה ולא השכילה להבין שצריך לחרקר כאחד הוריקים, אז לכן מגיע לה שלא יהיה לה ילדים. ואם כבר מגיע לה כזה עונש שלא יהיה לה ילדים, מדוע ביום מויסו כן היה לה ילדים? בכדי להבין את זה, אנחנו נקדים לספר סיפור שמספר הילקוט שמעוני במזמור צדיק על אוי דנובום בסייבו. מספר הילקוט שמעוני סיפור מעניין. פעם הגיע לפני רב יוסי ורב יהודה דייטקה זה צבועה, שכותב האבא צבועה, אירש בני, שהבן שלי אירש כשהוא יעשה שויטה. מתי הבן שלי יירש את כל הירושה שלי? מתי שהוא יעשה שויטה. צבועה מוזרה, הבן שלי יירש את הנכוסים שלי כשיהיה שויטה. רבי יוסי ברבי יהודה לא ידע מה לעשות עם הצבועה הזאת. הוא החליט שהוא הולך לשאול את רבי ישוע בן כוכו. הוא הגיע לבית של רבי ישוע בן כוכו, דופק בדלת, הוא שם לב בחלון שרבי ישוע בן כוכו שוכב על הרצפה. נתן אלוהיקאי, אין לנו בכלל מושג מי זה רבי ישוע בן כוכו. שוכב על הרצפה עם גמי בתוך הפה שלו, איזה משחק בתוך הפה שלו, והתינוק של רבי ישוע בן כוכו הולך אחריו, והוא שוכב על הרצפה ומשחק עם התינוק. יש להיכנס לרבי ישוע בן כוכו שוכב על הרצפה עם גמי בפיו. הוא חיכה שרבי ישוע בן כוכו יגמור עם המשחק עם התינוק שלו. כשהוא גמר עם המשחק, הוא נכנס לרבי ישוע בן כוכו ושאל אותו את השאלה. הנה יש כאן צוואה שהאבא כותב שירש בני כשיעשה שויטה. מה הפשט בצוואה הזאת? חייך רבי ישוע בן כוכו ואומר, הכוונה של האבא פשוטה, הרגע אני נהייתי שויטה. הרגע מרוב האהבה שלי לבן שלי, נשקפתי על הרצפה ועשיתי את עצמי שויטה,
מרוב אהבה לבן, נעשה איתי שויטה. ושיחקתי עם גמי. מה שהאבא הזה התכוון, הוא התכוון פשוט, כשיהיה בני שויטה, פירושו שיהיו לו בנים. כשיהיו לו בנים הוא יהיה שויטה. כי כשאחד יש לו בנים מרוב האהבה שלו לבנים שלו, הוא עושה את עצמו כשויטה. זה הכוונה, יירש בני כשיעשה שויטה. יעשה שויטה פירושו כשיהיה לו ילדים, אז הוא ישתתה בפניהם מרוב האהבה. רבותיי, מה אנחנו למדים מזה? למדים מזה דבר מעניין מאוד. יש גינוני מלכוס, יש גדרי מלכוס, גם בתורה יש כובד הבריאס, אבל לפעמים מהאהבה, אהבה פורצת גבולות. מאהבה משתתים, מאהבה נעשים שויטים. דוד המלך הסביר לה שמרוב אהבוסוי, ומרוב אהבוסוי הוא ממש השתתה. הוא היה מחרקר ומפזז בכל עוז, מרוב אהבה לבוירו אילום. כשיש אהבה, משתתים. מיכל בשור לא הבינה את זה? היא לא הבינה שמרוב אהבה משתתים? לא יהיה לה ילדים. לא חלילה לא יהיה לה ילדים. יהיה לה ילדים, אבל להשתתות בפני הילדים. לאהוב את הילדים. לעשות משיגסים לילדים. זה היא לא זכתה. עד יוי מויסוד, אבל ביוי מויסוד כן נולד לילד. כי היא לא הבינה שמרוב אהבה, לפעמים אהבה פורצת את הגבולות. אהבה מוציאה את האדם מהכללים הנהוגים בדרך כלל, מכללי הנימוס, מהאהבה משתתים. וזה היה אצל דוד. דוד המלך מפזז ומחרחר בכל עוז. זכה ידידנו רבי מאיר קרייטמן לכתוב ספר תורה, וזכה בחג הסוכויס שככה יש לנו שמחי סיירה, הוסיף שמחה על שמחוסינו, לפזז ולחרחר בכל עוז לפני השם, והוא זכה להכניס את זה לישיבה. הרי כתוב בראש בהלוכי קטנס שהיום בזמננו מקיימים מצווה כסיבה ספר תורה בכל חידוש שבן אדם כותב. בן אדם שכותב את הגימורה ופירושיהם, פוסק הראש, מקיים מצווה כסיבה ספר תורה. אז כשמכניסים ספר תורה במקום שמקיימים יום יום, שעה שעה, דקה דקה, מצווה כסיבה ספר תורה זה מתאים מאוד. הרי כל הזמן המיילים בתורה וכותבים חידושי תורה, כי הראש אומר, כי כתוב שימו בפיהם, ועל ידי הגימורה ופירושיהם, ככה זה יהיה בפיהם. איך בן אדם זוכר את התורה? על ידי שהוא כותב, הוא מפרש ויגע וכותב עוד פעם, אז כל חידושי תורה זה כסיבה ספר תורה. אז הוא זכה להכניס את זה לישיבה, זה זכות גדולה מאוד. וכמובן שהזכות הזאת זה אלינו נשמת אביו, שעוד עדיין הדמעות עדיין נמצאות, זה ממש, עוד אפילו לא עבר קצת יותר מחודש, אפילו אני חושב שלא עבר חודשיים, או שכבר עבר חודשיים אולי, בדיוק. לעילו נשמת האבא שהספקתי להכיר אותו תקופה קצרה, אבל כבר אז ראינו את השמחס חיים שלו, את השמחס חיים, את השמחס מצווה שלו, את התמימס, את הישרס דרך. זה ודאי זכות גדולה לאבא בשמיים, אין ספק. בפרט ספר תורה, שהמצווה אין לנו בכלל לתאר, אין לנו בכלל מושג מה זה בכלל נקרא ספר תורה. קדוש הספר תורה. כתוב בלבוש, אוילום לא יודע את זה, כתוב בלבוש, מי רדי כזך? דן שמיים לפתוח את הספר תורה באנים זמירויס, אם לפתוח את הארון קודש. אומר הלבוש היום בזמננו פסיכס אור ככניסס כהן גודל לפני ולפנים. אתם שומעים? היום הוא אומר, מה זאת אומרת שפותחים כל הזמן את האור? פסיכס האור זה נקרא כמו כניסס כהן גודל לפני ולפנים. כי היום הספר תורה זה הלפני ולפנים שלנו. כמו שהראשי הזכיר שהרואים בלי הלוך איסט נשכין הרואים בכלל. אם אני מבין קצת אנגלית. העיקר זה הספר תורה שבזה. זה ככניסס כהן גודל לפני ולפנים. איזה זכות להכניס ספר תורה למוקרים תורה.
שהקדוש ברוך הוא באמת יעזור שמהשמחה הזאת נושפע ונגיע לשמחת עולם, שזה בניין בית המקדש במהרה בימינו אמן.